שלום, כאן גל כהן, והיום אני אראה לכם איך לעשות תיקייה נסתרת. נכנסים במקש הימני בעכבר ועושים על חדש. בחדש לוחצים על תיקייה ויש לכם תיקייה חדשה. תמחקו את השם ותעשו פסיק מימין לפייסופית וככה, זה נראה ככה. עכשיו אתם לוחצים על זה אותו הדבר עם העכבר, מקש ימני, ולוחצים עד למטה במאפיינים. נכנסתם למאפיינים, אתם לוחצים על האחרון, התאמה אישית, ויש כאן 3 אופציות. לוחצים על השלישית, שינוי סמל. כאן אתם נכנסים עד להתחלה ואתם מחפשים כאן שני תיקיות, שני מקומות ריקים. עברתי את זה כנראה. שנייה. הנה, תסתכלו. שנייה. הנה. כאן. יש כאן 3, אבל תבחרו באמצעי אישור. ועכשיו יש לכם רק פסיק. אתם יכולים להכניס בזה כל מה שבא לכם, וזה במועדפים. לדוגמה, אתם יכולים להיכנס לזה, ואז למועדפים, ואי אפשר למצוא את זה. אפשר רק לכתוב פסיקן וזה מחפש. אין שום דבר. רגע, אציג תוצאות נוספות אז הנה, חפש בספריות, שום דבר. לוחצים על זה, אתם יכולים לעשות עם זה מה שבא לכם. הדרך היחידה לגלות את זה, או שיש עין ממש חדה כדי לראות את הנקודה, אתם יכולים להסתיר את זה כאן. אתם יכולים להסתיר את זה כאן ואז לא רואים, או כאן. כאן. אני הסתרתי את זה כאן ואז לא כל כך רואים את זה. אפשר לגלות את זה רק אם עושים ככה וככה. או אם יש להורים שלכם או לכם עין ממש חדה שתראו את הנקודה הקטנה הזאת, תלחצו עליה ואז תיכנסו לכאן. קוראים לדבר הזה פסיק. אתם יכולים לקרוא לזה איך שבא לכם, אבל רק שתראו השם מסגיר. לדוגמה, שם זה מסגיר. צריך לעשות משהו קטן. תראו מה קורה תראו מה קורה שמנסים אבל נקודה. ניסיתי נקודה, עליך להקליד שם קובץ. זה לא זה. מה שאתם צריכים לעשות זה רק פסיק או כזה, לא. או כזה. לא יודע. או כזה. לא, אתם צריכים לעשות את זה, אבל אתם לא יכולים לעשות ככה, כי אז זה יחזור לכם מקודם. מה שעושים, נשם, פסיק, ויש לכם תיקייה נעלמת. זה קל, קצת קל. אתם יכולים לעשות בזה מה שבא לכם. בעיקרון, קשה מאוד למצוא את זה. הנה, אתם רואים כאן, רק כאן אפשר למצוא את זה. אבל זה כאילו להיכנס לכאן ואז ללחוץ על זה ולמצוא את זה. זה אף אחד לא עושה את זה. אצלנו לא עושים את זה, ואתם יכולים לשים את זה איפה שבא לכם. כאן לדוגמה לא רואים. או כאן. לא כאן, כאן. זה מקומות שלא רואים בהם את זה. כאן, כאן, כאן. זה בכלל, אבל ככה זה נראה כאילו יש כתם על המסך, ואז רוצים לגעת בזה ולא מוצאים. אפשר גם להכניס את זה לתיקייה, וזה ככה. אני ממליץ לא להכניס את זה לתיקייה, זה ממש לא טוב. אני שם את זה כאן. אבל אם יש לכם
דברים שונים, לדוגמה כמו זומבים נגד צמחים, זה ממש קשה למצוא את זה, אז כמעט ולא ראיתי את זה כאן. איפה תמצאו את הפסיק הקטן הזה שכאן? עין חדה, תודה, אבל לא. וגם כאן זה, לא, כאן זה נמצא. טוב, לייק, סאבסקרייב, ואיפה? כן, זה כאן כזה בערך. ומי שמכיר זומבים נגד צמחים, גארדן וורז החדש. טוב, אז נחזיר את זה כדי שלא יהרגו אותי. אחד הצידה. טוב, תודה שצפיתם, לייק, סאבסקרייב, ביי.